Сучья война. Скоро на новом девятом. Экологическая катастрофа в пустыне Арава. Там из нефтепровода Эйлат-Эшкелон вылились миллионы литров сырой нефти. Согласно предварительным результатам расследования, причиной утечки стали неосторожные ремонтные работы. Но не это главное. Дело в том, что природе нанесен серьезнейший ущерб. На восстановление экологии в зоне происшествия уйдут десятки лет. Со мной в студии Майя Якобс, генеральный директор экологической ассоциации «Цалюль». Майя, рафтов. Рафтов. Та зроби вакашала ну ла винет кефе асон. היקפי האסון הם של מיליוני קוב של ליטרים, מיליוני קוב של נפט שנשפכו מצינור. התמונות הן כמו אמבטיות מלאות, נהרות של קילומטרים רבים שמכסים. זה פשוט האסון הקילומטרי. כמו שהבנתי, הנפט לא נספג לתוך הקרקע, אלא פשוט התפזר. זה נפט גולמי שפשוט זורם לשמורת טבע. זו סביבה אקולוגית מאוד רגישה, גם ברמה של בעלי חיים וטבע זה אסון גדול, וגם יש פה איום בכל, גם שיכול להגיע לים סוף ולריף האלמוגים הנדיר שם. זה גם גולש כבר לכיוון ירדן, ויש עשרות נפגעים בצד הירדני שפונו לבתי חולים מדליפה של, משאיפת אדי הדלק. זה האסון האקולוגי הכי גדול שהיה לנו מסוג כזה של... בהיסטוריה של המדינה, אסון הגדול? דליפת נפט כזו, כן, לא היה לנו שום דבר כזה. ומומחים אומרים שייקח שנים רבות עד שאפשר יהיה לשקם את זה. כמה מדברים? 50 שנה לפחות? לא יודע, תשמע, זה קרה אתמול בלילה. זה ongoing, מה שנקרא. התהליך שצריך לעשות עכשיו, יש תהליך חירום קודם כל, עדיין אנחנו נמצאים בשלב החירום. צריך... מביאים מיכליות ששואבים, קודם כל עם צינור, לשאוב ממש כמה שאפשר את הנוזל. אחרי זה, כשהאדמה תהיה ספוגה, אז מוציאים את האדמה המזוהמת. מדברים על מיליונים של קוב אדמה, שצריך לשלוח אותם לאתרים של טיהור פסולת מסוכנת. צריך בנוסף לעשות שוחות, לעשות מין כמו תעלה שתפריד בין האזור המזוהם לכיוון אילת, כדי שאם ירד גשם ויש שיטפון, לא יגיע הזיהום הזה גם... זהו, אנחנו בתקופת הגשמים. הגשם עלול לעזור לנפט להתפזר, או שפשוט לגרום לה להתפזר? כן, כן. מזל שזה לא קרה השבוע שעבר עם כל הגשם הגדול, אחרת האסון היה פי כמה וכמה יותר חמור ממה שהוא עכשיו. ועדיין אנחנו נמצאים ממש בשיא של קטסטרופה, אין מילה אחרת. אילו בעלי חיים חיים בעברונה? זה אזור מאוד מדברי. זה הערבה, זה אזור שאין בו גם הרבה צמחייה. יש שם שמורה גדולה שהיא כמו באפריקה, זה עצי שיטה, ויש סוגים מסוימים של צבי, של צבעים שחיים על העצים האלה, והם גם ככה נחשבים על סף הכחדה, ולא ברור, הם בסכנת הכחדה ולא ברור מה יקרה איתם עכשיו. כל החיות הקטנות שחיות במחילות, הזוחלים, החיות הקטנות יותר, יש פגיעה כבר ניכרת בבעלי חיים. ויחד עם זה, המזל הגדול גם של קצא"א וגם של מדינת ישראל, זה שזה לא קרה יותר צפונה משם או יותר דרומה משם, שבפוקס קרה להם, שזה האזור שנתקל. אם זה היה באזור באר שבע או צפונה, אנחנו מדברים על קו שעובר מאשקלון ועד אילת. ומדובר פה באמת באסון מצד אחד, ומצד שני יש פה נורת אזהרה ענקית לכל מדינת ישראל על איך מנהלים את כל מה שקשור בשינוע, אחסון, אפסון של נפט, וגם זרקור רציני על חברת קצא"א עצמה. חברת קצא"א זה קו צינור אשקלון-אילת. מדובר בחברה שקמה לפני 40 שנה על ידי שיתוף פעולה שהיה אז, היה שיתוף פעולה קרוב בין ישראל ואיראן, בין הממשלות. מאז אנחנו יודעים מה קרה בגורל הקשר הזה בין המדינות, וברגע שאיראן יצאה, זה כאילו נמצא באיזשהו משא ומתן של בוררות בינלאומית, אבל בעצם זו חברה פרטית וממשלתית בבת אחת, שכפופה לשר האוצר. אין שום שקיפות על מה שקורה שם. הם מתעסקים בקו שהוא באמת עובר ליד הדברים הכי עדינים והכי יפים שלנו. אין לנו שר האוצר בינתיים. גם אין לנו שר אוצר, נוסף לכל. אבל בכלל, יש פה חברה שמנוהלת הרחק מעין הציבור,
משרד להגנת הסביבה יש מעט מאוד כוח עליהם, לא יודעים איזה, איפה הם מזהמים מים, מי תהום, לא יודעים דליפות נפט שגם מייצרות עדים שמזהמים את האוויר, והזיכיון שלהם אמור להיגמר ב-2017, ואנחנו פועלים להקפיא את הזיכיון הזה. אין הצדקה להמשיך את הזיכיון הזה, צריך לשנות את החוק. יש חוק מיוחד שנקרא חוק קצא, שמרשה להם לעשות מה שהם רוצים הרחק מעין הציבור. אנחנו קוראים להפסיק את זה, לייצר שקיפות. זה גם לא תחרות הוגנת היום מול כל חברות האנרגיה האחרות שנוצרות בארץ. זה צד אחד. קצא היא בעיה רצינית, היו להם לאורך השנים הרבה מאוד תקלות נפט, גם חלק לא מדווח, חלק כן מדווח. היה להם ב-2005 פעמיים הם זיהמו את נחל צין גם בדרום הארץ. באילת היה להם, יש להם מוצא באילת, היה שם זיהום שנה שעברה, אמנם יחסית קטן, ואמנם הצליחו להשתלט על זה די מהר, אבל הם מאוד בעייתיים. ואנחנו מקבלים הרבה דיווחים מפקחים של רשות שמורות הטבע, שמספרים על הרבה דליפות שלא מדווחים עליהם. בנוסף, יש בעיה רצינית שמדינת ישראל לא ערוכה להתמודד עם מקרה של דליפת נפט בים. אנחנו עכשיו קודחים בים. אבל שנייה, הם מוכנים לדליפות נפט כאלה? ביבשה? כן. אני דיברתי עם משרד להגנת הסביבה ושאלתי אותם האם הם מביאים מומחים מחול שיעזרו כמה שיותר, אז אמרו לי, למה אנחנו צריכים? זאת אומרת, כן נסתדר לבדנו? אני מקווה שכן. תשמע, הזמן הוא קריטי, כי זה ממשיך להתפזר והנזק הוא גם נספג לתוך מי האקוויפר למי התהום. ואנחנו פועלים פה נגד השעון. אוקיי, לזה עוד נחזור ברשותך, אבל אני רוצה לשאול אותך לגבי אותן החיות שגרות בשמורה. אוקיי. ניתן פשוט לקחת את כל מי ששרד, ואני מקווה שרובם שרדו, ולהעביר אותם למקום כלשהו אחר? תשמע, אני בטוחה שיש איזשהו תהליך של חילוץ של בעלי חיים. גם כל רשויות בארץ והרבה מתנדבים פועלים שם עכשיו בדרום. זה גם משרדי ממשלה, זה גם רשות שמורות הטבע, זה גם הרשויות המקומיות. זה גם כל מיני חבר'ה שמחלצים, אז מחלצים גם בעלי חיים וגם מחפשים בעלי חיים במצוקה. עדיין לא התחלנו, יש כבר הרבה תמונות שראינו של הנפט שזורם, וזה נראה מהאוויר מאוד מלחיץ, זה ממש כמו הדלטה של הנילוס, זה נראה. עוד לא ראיתי תמונות של בעלי חיים שחולצו. אני בטוחה שזה יהיה מראה חזק מאוד וכולם מחפשים את התמונות. לפי מה שהבנתי, הבעיה היא לא רק האסון עצמו, אלא גם תהליך של ניקוי. זאת אומרת, הוא גם יכול לזהם את המקום, את הסביבה. תשמע, זה אחד החומרים הכי מזהמים שיש. ומספיק שיש לך טרקטור שנוסע הלוך חזור ונכנס עם זה בגלגלים, וזה ממשיך את ההתפשטות של זה. ויש פה סיפור. זה הולך להיות הרבה הרבה זמן הטיפול הזה. ייקח קודם כל הניקיון המהיר עכשיו ייקח כמה שבועות, ואחרי זה כל התהליך של השיקום אומרים שזה ייקח שנים. אז כן, זה גם חלק מזה, זה מה שקרה עכשיו, וגם זה ההשפעות של הניקוי. חלק מהבעיה היא גם, בגלל שבמדינת ישראל אין ציוד חירום ואין כוח אדם מיומן, למשל אם אנחנו מסתכלים במה שהיה באסון מפרץ מקסיקו, ואיזה אנשים נפגעו ואיזה דברים נפגעו אחרי זה, הרבה אנשים באים מאוד רוצים לעזור ומתחילים לנקות, ואין להם על עצמם את ההגנה להגן על האור בכפפות, בציוד מיוחד. הם לא יודעים שצריך לחסות את הפה, ואז הם נושמים את העדים ויוצרים לעצמם בעיות בדרכי הנשימה. אני מאוד מקווה שהצוותים שפועלים שם היום כן לבושים וכן מוגנים כמו שצריך. אני ראיתי תמונות רק של הזיהום ולא ראיתי תמונות של הצוותים שפועלים. אני מאוד מקווה שכן, כי אני יודעת להגיד לך שלא נערכים מספיק תרגילי חירום לדבר הזה, אז אין הרבה צוותים מיומנים. מאיה, נגעת בנקודה של דליפה בים. כן. מה הבעייתיות בה? הבעיה של דליפה בים היא בעיה קודם כל תמיד. יש המון מיכליות וספינות שמסתובבות בים. עוד יותר מכך היא בעיה בשנים האחרונות כשהתחלנו לקדוח לחפש גז ונפט בים. כשמחפשים גז היום כבר יש גם נוזל שנקרא קונדנסייט, שזה תערובת של דלקים, שכבר היום מפיקים בעצם, שאם זה מתפזר על הים זה אותם התמונות של הנפט והבוץ, וכמו שמכירים מהתמונות. בישראל אין ציוד חירום. אין ספינות חירום, אין כוח אדם מיומן, לא עושים מספיק תרגילי חירום. יש לנו הסכמים עם מדינות מחול שהביאו לנו את הציוד. אבל השעות הראשונות הן קריטיות, זה מתפזר על פני הים. לא יודעת להגיד לך, אני באמת לא יודעת להגיד לך. יש לנו הסכמים עם קפריסין, אבל גם בקפריסין אין ציוד. ויש לנו הסכמים עם איטליה בעיקר. אבל איטליה רחוקה, והשעות שיקח, שעות או ימים אפילו, שיכול לקחת עד שיגיע הציוד, זה קריטי ויכול ליצור נזק למדינת ישראל בסדר גודל של ממש פגיעה עצומה בכלכלה.
אבל נפט זאת לא בעיה יחידה כאן, זאת אומרת, הסכנה שנובעת מנפט. יש גם חומרים מסוכנים אחרים שנמצאים בארץ, נכון? וגם שם אנחנו לא ערוכים כל כך. נכון. עמותת צלול, עמותה שאני מנהלת אותה, היא עמותה שגם מנהלת את המאבק לסגירת מיכל האמוניה של חיפה כימיקלים. לפני חודש נהרג כבאי בעמק חפר מדליפה שהייתה של אמוניה שם. זאת הייתה דליפה של טון וחצי אמוניה. בלב מפרץ חיפה, לעומת זאת, יש מיכל אמוניה שהוא פג תוקף, והוא פועל בלי היתר בנייה ובלי רישיון עסק, ויש בו 12,000 טון של אמוניה, בלב אוכלוסייה השלישית הכי גדולה בארץ. זה לא נלקח בחשבון, זאת אומרת, האוכלוסייה שנמצאת ליד המיכל, למה זה קורה? אז זה... לא יודע מה להגיד לך, okay. זה נורא. אנחנו מובילים את המאבק הזה כבר כמה שנים. לפני שנה וחצי הצלחנו להשיג החלטת ממשלה על כך שיסגרו את מיכל האמוניה בחיפה. ובמקומה הקימו מפעל לייצור אמוניה בדרום הארץ, באזור שהוא רחוק מיישובים, במישור רותם. זה אזור תעשייה מיוחד לחומרים מסוכנים. אבל בינתיים לוקח הרבה מאוד זמן, משרדי הממשלה לא יודעים לנהל את זה כמו שצריך, זה מנוהל על ידי משרד להגנת הסביבה, שאין לו את המומחיות להקים מפעל לייצור אמוניה, ועכשיו גם אין שר להגנת הסביבה, ואנחנו נכנסים לתקופת בחירות. אנחנו שלחנו אתמול מכתב לנתניהו, ואמרנו לו שלאור הדחיפות הרבה מאוד של בטיחות עשרות אלפי תושבים בצפון, ולאור זה שאין אף אחד שינהל את זה, אנחנו קוראים לו לקחת את זה על עצמו, על משרד ראש הממשלה, דווקא בגלל שנכנסים לתקופת בחירות. בכלל, זה שאנחנו נכנסים לתקופת בחירות, יש כל כך הרבה דברים סביבתיים שנעצרים. אנחנו גם מובילים את החוק נגד שקיות פלסטיק, למשל, וזה גם משהו שיתקע. Mm-hmm. הממשלה הזו, אנחנו מפה, אתה יודע מה? בהזדמנות זו אני רוצה לקרוא לכל מפלגות, כל המפלגות שלנו בארץ, לקחת את הנושאים האלה של מוכנות לחירום וטיפול בחומרים מסוכנים, מוכנות לחירום לדליפות נפט, כחלק מהאג'נדה שלהם, במצע שלהם עכשיו לבחירות. וגם אני רוצה לקרוא לקהל דובר הרוסית, שהוא יחסית לא... אני לא פוגשת אותם מאוד בפעילויות שלנו להגנת הסביבה. אנחנו פועלים להגנת הסביבה מתוך אינטרס של הציבור. אנחנו כמובן מאוד אוהבים את הים ואת בעלי החיים ואת הסביבה, אבל צריך להבין את הקשר בין זכויות האזרח ושוויון חברתי ושוויון כלכלי, ופגיעה בסביבה זה פגיעה בנו. ולמשל, אם תהיה דליפת נפט בים, אז כל הכלכלה שמבוססת על תיירות בחופים ושמבוססת על הסחר הימי של אוניות מסע והתפלת המים, אז גם המחירים של החקלאות והמים יעלו, וכל ייצור החשמל נצריך מים נקיים לאורך החופים, וגם זה יעלה כסף. כל זה מתבצע בים בלי שיש גם ביטוח וערבויות כמו שצריך, ולכן אנחנו נשלם את המחיר הזה. אוקיי. אז צריך להכניס את הנושאים האלה כחלק מהמצע גם לבחירות, וגם כל הקהלים בארץ צריכים לדרוש את זה מנבחרי הציבור שלהם. זה לא נושא שקשור לפוליטיקה, זה קשור לכל אחד ואחר. מה השאלה האחרונה? הטבע יודע לרפא את עצמו? לא תמיד. לא תמיד. זה יכול להימשך להרבה מאוד שנים. יש אמירה כזאת שאומרים שהאדם הוא היצור הכי חכם על פני האדמה, והדולפין הוא היצור הכי חכם באוקיינוסים. והאדם חושב שהוא הכי חכם בגלל שהוא ידע לייצר לעצמו שפה ותרבות ותעשייה וטכנולוגיות ולשנות את העולם, ובגלל זה הוא חושב שהוא הכי חכם בעולם. והדולפין חושב שהוא הכי חכם דווקא בגלל שהוא הצליח לשמור על הים נקי מכל הדברים האלה, והוא בסוף הבריאה הכי אינטליגנטית בים. ואנחנו הורסים את הטבע, והמשאבים האלה הם משאבים מתכלים. ואם אנחנו לא נשמור על זה, אז מומחים אומרים שכבר בשנים הקרובות אנחנו נכנסים לאיזשהו מהלך שהוא על חזור. תודה, מאיה יעקובס. תודה רבה. Уважаемые телезрители, в продолжении программы несколько минут, которые будут иметь непосредственное отношение к юмору.